vine antes, que vine a mí, no me iré. Ej, da si badno te gova rakjacenu ti pajla jam, trah. I badno ti kole gova še ramo hladen. אני לא מאמין. איזה גובה. תוציא לי מהאדמעות ללמעלה, נו, בוא נראה. עם האדמעות ככה, שנעלה. איך שכולך יוצאים אל הים. שרי, שרבי אליי, איך את מבסוטה, אה? טוב לך? כן, זה כיף. איזה כיף. Είναι κοτσιπόρ, είναι κοτσιπόρ. Τώρα τα τσιπόρ. Πω, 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 πω. Πω, πω, σαν χέκτα. Α, έπω ή. Έρθω τα χαρά. נדב! נדב! רגע! כן, מה דחיית? ספרי. כן.
היה כיף? איזה התארגות?